שיש לה השוואה צורה עם הבורא. בהיעדר השוואה הצורה הזו, היא שורש כל הרע והסבל. יוצא שאותה בריאה תלויה בנברא. אם אתה תתייחס אליה כדבר נפרד מהבורא, שם שורש כל הרע. אם אתה מתייחס אליה כמקור, כאמצעי, להידבק בבורא, היא כל הטוב. אומנם, צריך לחקור איך אפשר שתימשך לנו איזו המשכה ולא תהיה ישר ממנו יתברך. כי מכותבה של הבריאה עצמה. דיינו מהגוף, משמאל, מהרצון לקבל. אז הוא נותן לנו משל. כי הוא שואל, איך יכול להיות שתהיה המשכה לא מהבורא? מאיפה תהיה המשכה אם לא מהבורא? ואומר, דומה לעשיר אחד שקורא לאדם מן השוק. הוא מאכילהו, מאכילו, הוא משקהו. הוא מעניק לו מכסף וזהר בכל יום ויום. וכל יום מרובה משל חברו. ותבחין שהאדם הזה תואם במתנותיו העצומים של העשיר בטעמים משונים זה מזה בבת אחת. כי מצד אחד תואם תענוג גדול לאין קץ מכוח ריבוי מתנותיו. דיינו מהמטעמים, מהמתנות של העשיר, מהידיעות. ומצד שני, קשה לו לסבול ריבוי ההטבה. הוא מתבייש בעת קבלתו. שהדבר מביא לו אי סבלנות. מחמת ריבוי המתנות שמרבה עליו בכל פעם. וזה ודאי, אז עד לפה אנחנו רואים שני צדדים. אני נותן עכשיו מתנה לחברי, מזמין אותו לארוחה, שם לו שולחן מלאכים, שב תאכל, הוא נהנה מאוד מהאוכל, אבל הוא גם מתבייש, זה לא שלי, זה הוא נתן לי. אז כל המתנות והאוכל הטוב נמשך ממני, שנתתי לו. ומאיפה נמשך זה שהוא מתבייש? ממנו, לא ממני. אני לא אמרתי לו, תתבייש. זה בא ממנו. הוא בחר ביתר דבקות, הוא רוצה להיות דומה לי, הוא גם רוצה להיות משפיע. אז כל הסבל בא ממנו, לא ממני. אבל אם אני לא הייתי נותן לו מתנות ואוכל טוב, אז הוא לא היה סובל עכשיו ואומר, וואו, למה אני כזה שצריכים לתת לי? אני מתבייש. אז זה גם נמשך ממני. אז מה ההבדל בין שתי המשכות האלה, בין זה שנתתי לו אוכל, והוא נהנה מהאוכל, לבין זה שהוא מתבייש גם בגלל שנתתי לו אוכל? שזה שהוא מתבייש, זה המשכה בלתי ישרה. זה אני לא נתתי לו בושה. אבל כתוצאה מזה שנתתי לו, הוא התבייש. אבל זה בא ממנו, זה ההתייחסות שלו. אבל מהאוכל עצמו, זה בא ישירות ממני. שזה נקרא המשכה ישרה. אותו דבר האור. האור בא בהמשכה ישרה. אבל הסבל שלנו, בא בהמשכה בלתי ישרה. וזה ודאי שהתענוג, שיש לו מן המתנות, נמשך לו ישר מן העשיר הנותן. אמנם קושי הסבלנות שהוא טועם במתנות, לחם ביזיון, אינו נמשך לו מן העשיר הנותן, אלא מתוך מהותו של המקבל, שמתעוררת בו בושה מחמת הקבלה ומתנת החינם. ובאמת, שגם זה מסבב לו העשיר כמובן, אבל באופן בלתי ישר. אז בואו נסכם. סיכום. חזרנו על השיעור הקודם ואמרנו שמהי מחצבת הנשמה היא רצון לקבל. זאת אומרת, הנשמה היא רצון לקבל מלא באור. זה הנשמה. היא לא רק אור, היא רצון לקבל. היות והיא רצון לקבל, אז אחרי הצמצום, כשנפרד ממנה האור, אז היא נשארה רק כרצון לקבל. והרצון לקבל הזה הוא בשינוי צורה מהאור. אז נוצרה נפרדות. ואז נוצר הבדל בין הרצון דקדושה לרצון דטומה. הרצון דקדושה אומר, אני אייצר קשר, שנקרא כלי של אור חוזר, כלי חדש. והרשעים, צד הטומאה אומר, אני אקבל בחשק, ברצון לקבל שלי לעצמי. וזה כל ההבדל בין צד הטומאה לצד הקדושה. זה מה שלמדנו בשיעור הקודם.
בשיעור הזה יום למדנו את המושג יוצר אור ובורא חושך. שישנם בית המשכות מהבורא יתברך. המשכה ישרה והמשכה בלתי ישרה. המשכה ישרה היא כל המוחשות והמשכלות הנעימות שבעולם. כל זה נמשך יש מיש. שהם כבר כלולים בו יתברך. וכל המושכלות והמוחשות הבלתי נעימים, עליהם נאמר ובורא חושך, והם באו ממנו בהמשכה בלתי ישרה. זאת אומרת, שהשורש לכל הסבל הוא מה שברא יש מאין מהרצון לקבל. ואמר לנו כלל, בהיותנו ענפים שנמשכים מאין סוף, לכן הדברים הנמצאים בשורשנו הם לנו לטענו, ושאינם בשורשנו יהיו לנו לתורח ולאיסורים. מה נמצא בשורשנו? מה שנמצא בשורשנו זה כל התענוגות הטובים באור. כל היופי והכוח והרגש הטוב והתענוג והמנוחה והחוכמה, הכל נמצא שם באור. וזה נמשך ממנו בהמשכה ישרה. ולכן אנחנו נהנים מזה ורוצים את זה. ומה נמשך ממנו בהמשכה בלתי ישרה? מה שלא נמצא פה. למשל תנועה. אין בו תנועה באור. אז אני לא רוצה תנועה. אין בו שאלות. אין בו חסרונות. אז אני לא רוצה חסרונות. אני מרגיש שחסר לי. אני עייף. אני לא רוצה להיות עייף. אני רוצה להיות עם ארץ. אז אני סובל כשאני עייף. אני סובל כשאני רעב. אני סובל כשאני לא יודע משהו. כשיש לי חוסר ידיעה. וכל זה למה בא לי? זה מגיע אליי מכיוון שזה לא נמצא בשורשנו. ואנחנו רוצים קצת יותר לדייק זה ולהגיד כך. שככה זה נוהג אצלנו בהרגשה שלנו. והענף הזה נובע מבית צורות. והתיקון של זה, שנלמד בהמשך, צריך להיות כזה, שאם אנחנו נייצר צורה של קבלת תענוג, גם ברצון לקבל, אבל בצורה שבאמת להשפיע, אז הכל יהיה בסדר. אז לא נצטרך לומר בשביל מה ברא את הבריאה, כי יש לנו פה קושייה בשביל מה ברא את הבריאה. אז הוא אומר, תדע לך, אם לא היה בורא את הבריאה, אם לא היה בורא רצון לקבל, לא הייתה בריאה. אז זה שיש בריאה זה כבר עובדה, יש בריאה. כנראה שזה טוב, רק לטוב הזה יש תנאי. ומזה אנחנו גוזרים כלל. יש שלמות תלויה וישנה שלמות בלתי תלויה. שלמות בלתי תלויה היא של האור. שלמות תלויה היא של הרצון לקבל. במה היא תלויה? בדבקות שלה באור. לא שהיא תתנאי כמו האור בלי להיות דבקה באור. אם היא רוצה הגוף להיות אור, היא לא יכולה. ואז היא סובלת. אבל היא רוצה כמו האור. אז אם את רוצה